זכוכיות, ברזלים, זהירות. חברים, זה קולנוע רואים מבפנים, לא להאמין. עולים ו... איזה יופי. בטח שראיתי. הנגטיבים. כן. גם הגלגל של ההקלמה. תלג, באמת יש פה מזרקים. תלג. זה תשמעו, זה גם הקיצור שלו. שזה כאילו נדיר. זה ממש של... תסתכלו על הפתחי אור. תראה את עצמי שבלילה אי אפשר לראות את זה, מן הסתם, אבל ביום... כל הכבוד ליעקב רכטר. כן, מגיע לו. ואתמול ישבנו עם אמנון רכטר שלשום. זה הנכד, נכון? לא, הבן. פעם אחרי איזה רכטר זה. הוא עושה גם כן להיות מאוד. כן, אנחנו, זה מאוד נכון. וואו, זה נהדר. אתמול ישבנו עם רכטר. אה, באמת? כן, הוא רוצה להיות גמור. מצוין. כן. זה היציאה, כמו שאתם רואים, זה היציאה, יציאה פיצקלה יחסית לבתי קולנוע אחרים. זה האולם. כאן היו הקופות. המדרגות לעמדת ההקרנה.